רק אני יודעת. אתם לא מתביישים? עם זה את מנסה לחסות על המחדל שלך? גרשם, אני דווקא קיבלתי תגובות מעולות אתמול על הקליפ. כן, תכי מוכשרת שיש. לקלקלית. וחוץ מזה, אני ממש חייבת ללכת, אז... את לא הולכת לשום מקום. שום מקום את לא תלכי היום. גרשם, תפתח את הדלת, אני צריכה ללכת. בבקשה. קדימה, למקומות, מההתחלה. גרשם, זה לא מצחיק, אני צריכה ללכת, תביא את המפתח. את המפתח את רוצה? כן. נו, מה הבעיה? קחי אותו. אוקיי, קחי. אתה לא נורמלי! ברור שלא! אני טוטלי! ואף אחד לא יצא מהחדר הזה עד שהקומבינציה הזו לא תבוצע בדיוק כפי שהיא הופיעה בחלומי. 1 and 2 and 3 and 4.